נופל לרצפה נסורת של זהב. תבינו שזה בתי חרושת שיש שם טונות על גבי טונות, והנסורת מגיעה למספרים מטורפים של טונות בשנה. זה ים של כסף. הם נכנסים שם עם נעליים מיוחדות ששום דבר לא יכול לדבק ברגליים. הם נכנסים שם עם בגדים מיוחדים. בקיצור, אין מצב שמישהו יוצא ובנעליים נדבק לו איזה פירור אחד. כי הכל נאסף וזה הופך להיות טונות. תגיד לי, אדון בעל הבית, מה הקמצנות שלך? פירורים! אח שלי, הפירורים האלה בשנה, רק תעשר חשבון, כמה זה עולה טון זהב? רוצה, אני שואל שאלה אם יש מצווה אחת שאדם זלזל בה כל יום. אבל כל יום, כמה טונות זה בשנה? כמה זה ב-70-80 שנה בחיים שלך? כמה יכולת לזכות בעולם הבא, אין סופי, במשהו שדרכת עם הרגליים שלך פה? אתה מבין את זה? אנחנו מבינים את זה? אנחנו מפנימים את זה? יש לנו הבנה בדברים הללו? לא! למה? כי אתה נמצא בעולם הזה. העולם הזה מלשון העלם, הכל נעלם. לא רואים עולם הבא. מה רואים? עולם הזה, מכוניות, מסעיות, אוטובוסים, בתים יפים, זה מה אנחנו רואים. עולם הבא אף אחד לא רואה. שר אנוכי מצווך היום, בן אדם, תזכור. אני אגיד לכם, הפסוק רוצה לומר לך, שר אנוכי מצווך היום, או עקב תשמעו את המשפטים אשר אנוכי מצווה אתכם היום, הוא רוצה לומר לך דבר גדול. אני אשאל אתכם שאלה, רבותיי. כמה שנים יש לעד? כמה שנים האדם חי? אני טוען שהאדם חי שנייה. ככה אני טוען. כי העבר עין. מה שהיה, יש לך ביד? השיעורים אני ב-60, מה 60? איפה 60? אתה רואה 60? אני רואה כלום. אני רואה אותך עכשיו. מה יש לך עכשיו? שנייה. השנייה הזאת. מה שהיה איננו, מה שהעתיד עוד לא הגיע ומי אמר שיגיע, מה יש לך? שנייה. שואל אותך שאלה, אתה מוכן לעבוד את השם שנייה? שנייה כן. יופי. תתחיל לעבוד. אין יותר משנייה אח שלי, שלא תתבלבל. חוץ מהרגע הזה, אין כלום. וואי וואי, אם היינו חיים ככה. וואי וואי, השם, תעזור לי שאני אחיה כך. תעזור לי שאני אחיה כך, ואני אדע שרק את הרגע הזה יש. ורק את התפילה הזו, ורק את התפילין של הרגע הזה, נהנו על הלולב הזה, את שמיעת השופר הזו, השבת הזו. אנשים אומרים, אתה יודע מה, רק השבת הזאת אני לא אשמור. אולי זה השבת האחרונה שלך, חלילה, ידידי.